פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם. כשעולם התשובה היה עוד בתחילת דרכו, שמואל כבר היה שם כדי לעזור. באותם ימים אני הייתי עוד ילד קטן, והוא כבר אבא לילדים בני גילי, תלמיד חכם, כישרוני, בעל מידות ונעים הליכות. ככה אני זוכר אותו. במשך השנים, שמואל והילדים שלו נעלמו לי מהחיים, ואחרי כמה עשורים נפגשנו שוב במשרד ערכים בירושלים. בגלל השערות הלבנות והקמטים שהשנים חרטו בו, לא זיהיתי אותו מיד, אבל הערב טוב שלו והחיוך הכובש הסגירו אותו מיד. אחרי מילות נימוס וכמה שאלות שלום, שמואל סיפר שהוא חזר לתרום מכוחו לעולם התשובה. כששאלתי מה קרה, שמואל אמר שזה סיפור ארוך, ורק אם יש לי זמן, הוא מאוד ישמח לספר, ובגלל שהיה לי, שמואל סיפר. אחרי שעולם התשובה עלה על דרך המלך והפך לתופעה, החלטתי לחזור לעולם התורני על מנה, סיפר שמואל. תמיד היה לי קשה לסגור את הגמרא ולצאת לפעילות. לימוד התורה היה אהבת חיי, וככה הוא גם נשאר עד היום. לכן, כל עוד לא היו אנשים ונדרשתי להיות איש, אמר לי שמואל, הייתי שם. אבל כשהרגשתי שיש מי שעושה את העבודה יותר טוב ממני ואני כבר לא נחוץ, חזרתי למקום הטבעי שלי, לבית המדרש. את הילדים שלי, אמר לי שמואל, הכרת מצוין, לא החסרנו מהם כלום, שלחנו אותם לישיבות הכי טובות, הרעפנו עליהם אהבה, למדנו איתם ביחד, שיחקנו, טיילנו. בקיצור, משפחה בריאה, אהרון. לכן, כשיום אחד שימי, הבן שלי, שאותו אתה מכיר, חזר מהישיבה והודיע לי שהוא אליה לא חוזר יותר, היינו בשוק. כששאלנו אותו מה קרה, שימי אמר שזה גם סיפור ארוך, ושזה לא התחיל אתמול, ושהיו לו הרבה שאלות, ושהוא בדק, ושבשורה התחתונה, היום הוא לא מאמין וגם לא מקיים מצוות. בהתחלה, אהרון, חשבנו שמדובר במשבר גיל הנאורים. זה הרי לא ייתכן שבחור מוצלח וכישרוני יתהפך בצורה כזאת, אבל המצב רק הלך והחמיר. בחודשים הראשונים הוא עוד הסתיר את השינוי כדי לא לזעזע את שאר האחים והאחיות שבבית, אבל לאט לאט זה התפרץ. שולחן השבת שלנו, שהיה הבסיס לקשר המשפחתי, הפך לזירת ויכוחים, והיו גם בחיות וצעקות. בקיצור, אהרון, הבית הרגוע שהכרת, הבית שלנו נהרס. שימי אף פעם לא היה טיפש. אם עד אז הוא השתמש בשכל שלו כדי ללמוד תורה, מאותה תקופה הוא התחיל להשתמש בחוכמה ובכישורים שלו, רק כדי להכאיב לנו. אין לי הסבר אחר. הוא לעג לאחים והאחיות שלו על התמימות שלהם, ואפילו הוא התחיל להסית אותם נגדנו. תאמין לי, אהרון, כך סיפר לי שמואל, עשינו הכל. התייעצנו עם אנשי חינוך, עם מומחים, עם רבנים, עבדנו לפי ההוראות שלהם, לא עשינו טעות אחת. קרבנו אותו כשהוא התרחק, לא ענינו לו כשהוא פגע בנו, הראינו לו שאנחנו אוהבים אותו למרות הכל. אבל זה רק העצים את הריחוק, עד שבשלב מסוים הרגשתי שהשקט וההכלה שאנחנו מכילים אותו, לא רק שלא תורמים לקשר בינינו, אלא מקוממים אותו עוד יותר. היה נראה שהוא ממש מבקש שנריב איתו. מאז, אהרון, אמר לי שמואל, עברו לא מעט שנים, ואין לי סוף טוב לסיפור. בשלב מסוים, שמי עזב את הבית, ניתק קשר, הלך לאוניברסיטה, התחתן, ועד היום הוא לא ממש בקשר. הוא גר בחול עם אשתו, ואפילו את הילדים שלו אנחנו לא פוגשים. רק השם יודע, אהרון, כמה דמעות אני ואשתי דמענו. כמה תפילות, כמה קבלות, חשבון נפש, כלום לא עזר. ואתה יודע מה הכי כואב, אהרון? שאנחנו מרגישים אשמים. אין יום שעובר בלי שאני שואל את עצמי, איפה טעיתי? מה עשיתי לא נכון? איך קרה לי שהמשפחה שכל כך השקעתי בה התפרקה לי בין הידיים? אני מרגיש, השם אמר לי שמואל, אני מרגיש שנכשלתי, וזה מה שהכי כואב לי, לכן אני כאן. חזרתי לעסוק בעולם התשובה כדי לצבור זכויות, כדי שאולי בזכות שאני מתעסק עם הילדים של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ידע גם לילד שלי. אתה יודע מה זה להסתובב בעולם, אהרון, ולהרגיש כישלון? אני הרי מבין בחינוך. אם ילד שלי נכשל, זה כישלון שלי. זה מה שהכי כואב לי, זו תחושה ששורפת אותי כל יום, כמעט כל היום. כששמואל סיים, הרגשתי מאוד לא בנוח. הוא הרי לא חבר שלי, הוא בגיל של אבא שלי, אבל הפנים העצובות של האדם שתמיד ראיתי מחייך, שברו אותי. כל כך רציתי לחבק אותו, לעודד אותו,
אבל גם התביישתי, וגם לא היו לי מילים. אבל כשאוהבים חברים, המילים בסוף מגיעות. אני לא יכול להחזיר לך את הבן שלך הביתה, אמרתי לו, ואני מתאר לעצמי שאתה גם לא מספר לי את זה כדי שאני אעשה את זה, אבל דבר אחד יש לי לומר לך, אתה לא כישלון, יש לי הוכחה שהבן שלך לא עזב את הבית בגלל טעויות שעשית. ומאיפה הביטחון הזה? שאל אותי שמואל בדריכות, מה, אתה בקשר עם שימי או שאתה רק מנסה לנחם אותי? ממש לא, אמרתי לו, לא פגשתי אותו כבר 20 שנה, אני גם לא בעניין של לנחם כי שימי לא מת. אני בטוח בזה בגלל פרשת השבוע. פרשת נוח נפתחת בפסוקים, אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק, תמים היה בדורותיו, את האלוהים מתהלך נוח, ומיד לאחר מכן, ויולד נוח 3 בנים, את שם, את חם ואת יפת. אלא שהפסוקים האלה שמואל מעוררים שאלה. למה התורה מפרידה בין אלה תולדות נוח, לויולד נוח 3 בנים, בעזרת המשפט, נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. לכאורה היה צריך לסדר את הפסוקים קצת אחרת, לא? אלה תולדות נוח, שם, חם ויפת, ורק אחר כך נוח איש צדיק תמים היה בדורותיו. טוב, אמר לי שמואל, שיודע דבר או שניים בתורה, ובפעם הראשונה הלך חיוך על הפנים שלו. על זה עונה רש"י 2 תשובות. אחת, הואיל והזכירו, סיפר בשבחו. כלומר, כיוון שכבר הזכירו את נוח, מספרים שהוא גם היה צדיק. והשנייה, כדי ללמד שעיקר תולדותיהם של צדיקים מעשים טובים, כדי ללמד שהתולדות האמיתיות של האדם זה לא הילדים שלו, אלא המעשים הטובים שהוא עושה. זה נכון, אמרתי לו, זה כתוב ברש"י, אני לא מתווכח, אבל האם השאלה לא יותר טובה מהתשובה? מה, אי אפשר לחכות עם השבח של נוח עד שיספרו מי היו הילדים שלו? וחוץ מזה, למה חז"ל אמרו שעיקר תולדותיהם של צדיקים הם מעשים טובים? מה, ותולדותיהם של רשעים הם לא המעשים שלהם? והתשובה פשוטה. בהמשך הפרשה, אחרי שנוח יוצא מהתיבה, אנחנו מגלים שלא כל הילדים של נוח היו כמוהו. שם אמנם יצא צדיק כמו אבא שלו, אבל חם ממש לא, וגם יפת משהו באמצע. מה שהיה יכול לגרום לנו לחשוב שמי שאשם בהבדלים האלה בין הילדים הוא האבא שלהם נוח. לכן, לפני שהתורה מזכירה בפעם הראשונה את הילדים של נוח, היא קובעת נוח איש צדיק, כדי ללמד אותנו שאת האשמים בחינוך של חם לא נחפש בנוח. כדי ללמד שלמרות שנוח היה איש צדיק, ולמרות שהוא מצא חן בעיני השם, ושלמרות שאת האלוהים מתהלך נוח, בכל זאת יצא ממנו בן שעשה מה שעשה, ולא בגללו. היא מזכירה שנוח היה צדיק, כדי ללמד אותנו שאין לנו רשות לקחת אחריות על ההצלחות החינוכיות שלנו, אבל גם לא על הכישלונות החינוכיים. ללמד אותנו שאנחנו אחראים על המעשים שלנו בלבד, ולא על אלה שאחרים. ושבמקום להתהדר בהצלחות החינוכיות שהן לא שלנו, נתעסק בתולדות האמיתיות שלנו, המעשים שלנו, שניקח אחריות על מה שתלוי רק בנו, ולא על מה שתלוי רק בקדוש ברוך הוא. תגיד לי שמואל, מותר לנו להתגאות במשהו שלא עשינו? מותר לנו להתגאות בילדים המוצלחים שלנו? ממש לא, אמר לי שמואל, גאווה זו מידה רעה. נכון מאוד, אמרתי לו. אבל אם אנחנו חשים תחושת כישלון על אי הצלחה בחינוך, למרות שעשינו הכל נכון, שזה אומר שהדבר לא תלוי בנו, האם תחושת הכישלון שאנחנו נושאים איתנו לא מלמדת על גאווה או על מחשבה שאנחנו שולטים בהכל ושהכל תלוי בנו ושבגלל זה, כיוון שנכשלנו, אנחנו אשמים? לכן התורה מפרידה בין אלה תולדות נוח לויולד נוח 3 בנים. כדי ללמד אותנו שלמרות שנוח נבחר לייסד את העולם החדש, ושלמרות שהוא היה צדיק ותמים, ושלמרות שהוא מצא חן בעיני השם, למרות זאת, לא כל הילדים שלו יצאו כמו שהוא רצה, כדי שנלמד לדורות שחוץ מהתוכניות שלנו, גם לקדוש ברוך הוא יש תוכניות משלו, ושלא ניקח עליהם חסות בלי לבקש ממנו רשות, ושאם בחרנו להתהלך את האלוהים, ולמרות זאת לא כל הילדים שלנו זהים, זה לא כישלון שלנו. לכן אמרתי לך שמואל שאני בטוח שזה לא כישלון שלך, כי אם נוח לא היה אשם במעשים שלך,
אז אתה תהיה. את האמת, חברים, שמואל לא ענה. שתק, חשב, וכך נפרדנו. תמיד הוא היה כזה שקול ומעמיק. בטח רצה לבדוק אם מה שאמרתי לא נכון, או רק כדי לנחם. אחרי יומיים, כשנפגשנו שוב, שמואל לא אמר לי שלום. הוא התקרב אליי ונתן לי חיבוק מוחץ. אתה יודע, הוא אמר לי, אחרי שהשתחררתי, אותו ערב שדיברנו, חזרנו הביתה וסיפרתי לאשתי את מה שאמרת לי. החלטנו לשנות כיוון. אנחנו באמת לא אשמים במה שקרה. ושעתיים אחר כך, שימי התקשר ואמר ביובש שהוא מגיע לארץ לביקור, ושהם יבואו לבקר עם הילדים. אני לא יודע, אהרון, אם יש קשר בין הדברים, אבל אני מרגיש שהקדוש ברוך הוא חיכה שנפסיק להתגאות, שנפסיק לקחת אחריות על התוכניות שלו. שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.